ההחלטה העיקרית שלי לעזוב הכל, להפוך את החיים לאקטיביזם, היה בצעדת החופש בדצמבר 2013. אנחנו מבקשי מקלט! אנחנו מבקשי מקלט! זיכרון הפליטות הוא עבר אליי, כמו בירושה, כמו בצוואה. במרכז הנשים האריתראיות פגשתי מישהי שהקימה את המרכז הנשים האריתראיות, וכשהיא התחילה לדבר על למה היא ברחה מאריתריה ומה היא עברה בדרך, זה פשוט הדהד לי עם הסיפור של סבתא שלי. היא באה מאפריקה וסבתא שלי באה מאוקראינה, אבל היה להם את אותו סיפור. נשים אקטיביסטיות שבמידה מסוימת נאלצות לברוח ועוברות מסע פליטות מאוד קשה שכולל אונס בדרך, וכשהן מגיעות הן לא מאבדות תקווה, הן מחליטות לפעול. How long have you been standing here in line? I come every night, stay here and go, stay here and go. I'll be here for 2 weeks. They're probably not going to let all of you in. But the only way that they are going to let you in is straight in line. Straight line. I know it's frustrating, but this is the only way. It's only today when you came, when we see that is a movement. We understand. So we wish you can be able to help us every day like that. Thank you. I will. אלה אנשים שעברו מסע פליטות בלתי אפשרי, שבדרך רבים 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 נרצחו, נאנסו, עונו, הצלקות נשארו עדיין עד היום על נפשם. טוב, אז אנחנו הגשנו עתירה בטענה שישראל קרתה הסכם חדש עם הדיקטטורה ברואנדה. על אף שביקרו אותנו על העתירה הזו, אנחנו הראינו פעם איך אנדרדוגים יכולים בכל זאת לעשות איזשהו מעשה גם בתחום המשפטי.